פרשת משפטים עוסקת הרבה במשפטים, בהלכות שנוגעות לסדר התקין של החברה האנושית. ואחד הדברים המשמעותיים ביותר זה שצריך לסלק מן החברה האנושית כל נזק. והכתוב מספר לנו מה הם הדינים הנוגעים לנזקים שבני אדם עושים אחד לשני, כשהנזק הגדול ביותר לכאורה הוא הרצח. הרי כך מתחיל הכתוב, וכי יזיד איש על רעהו להורגו בעורמה, מי מזבחי תיקחנו למות. אדם לא יכול להסתתר מאחורי העובדה שהוא עוסק בעבודת השם, כאשר הוא פוגע בנפש של חברו. לאחר מכן, הכתוב יורד במדרגת הנזק. אחר כך מדובר בנזקים שפגיע בגוף, כגון חבלות, כגון עין תחת עין, שן תחת שן. ולאחר מכן, יש גם נזקים ברכוש, ששור של אדם פוגע בשור של חברו, ואחר כך, בלי פגיעה ממשית, אבל גניבה, יש דיני הגנב והגזלן. אז כך שאנחנו רואים שהכתוב מסודר יפה מאוד. בהתחלה הנזקים היותר חמורים, ואחר כך הנזקים הפחות חמורים והטיפול בהם. אלא שכאן יש לנו הפתעה. לפני הדינים הנוגעים לרצח, יש דינים הנוגעים לעבדות. העבדות וכיצד משחררים עבדים. מה הדבר הזה בא ללמד אותנו? שליטול את חירותו של אדם זה יותר חמור מליטול את חייו. כי כאשר האדם נוטל את חייו של חברו, הוא אמנם פגע בגופו, בחיותו הביולוגית, אבל בנשמתו הוא לא נגע. לעומת זה, כאשר מדובר בעבדות, יש כאן פגיעה בחלק היותר משמעותי של האדם, החירות. ולכן התורה מתחילה עוד לפני דיני הרציחה, בדיני חירותו ועבדותו של האדם. כך שאנחנו מבינים את העומק של דברי חכמנו שאמרו, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. פירוש הדבר, אם אתה רוצה לעסוק בתורה, אתה צריך להיות אחד שאוהב חירות. אדם שמשועבד נפשית או מנטלית לחברו או לרעיון או לאידיאולוגיה, עדיין איננו חופשי לקבל את התורה. או כמו שאמר רבי יהודה הלוי, עבדי הזמן, כלומר עבדי העולם, עבדי עבדים הם, עבד השם הוא לבדו חופשי.